הנושא הזה הוא מאוד חמקמק, בגלל שבעצם אנחנו מצד אחד יודעים על ההחלטה של המדינה לשמור על המאזן הדמוגרפי. מצד שני, אנחנו עוקבים אחרי דיוני התכנון, ואנחנו לא רואים את זה שם. אנחנו קוראים דיונים, ואנחנו רואים שכל הדיון הוא מאוד דיון מקצועי. אז למשל, בג'בל מוכבר, זה עדיין בתוך האגן החזותי של העיר העתיקה, הוחלט שצריך לשמור על, על בינוי כפרי. אז זה באמת, ה-25% בנייה הם מתאימים לבינוי כפרי. בצמוד לג'בל מוכבר, הוקמה עבור אוכלוסייה יהודית השכונה המגודרת נוף ציון. רשויות התכנון אפשרו ליזמים לבנות ב-130% בנייה, פי 5 מאשר לבתים הפלסטינים השכנים. גם בשכונות סילואן ורס אל עמוד הסמוכות קיימות הגבלות בנייה חמורות. בכל המבנים הפלסטינים כאן מסביב, תוספת של קומה אחת, או לפעמים אפילו חדר אחד, או אפילו פרגולה, עשוי להתעכל בפקחים של עיריית ירושלים הגיעו מיד, או יהרסו, או יתחילו בהליכים משפטיים אינסופיים שמתישים את כוחם של התושבים, ומשמשים למעשה כאחד האמצעים המרכזיים גם ללחוץ על תושבים למכור. זאת אומרת, נאמר לתושבים באופן מפורש, תמכרו כל ההליכים המשפטיים של נגדכם על הפרות בנייה, ומדובר שוב על כנסות של מאות אלפי שקלים, ייסגרו. מישהו הוא מהשכונה עכשיו. כנראה העירייה עושה הרבה בלגן לעב... לא העירייה, אנחנו, כן. אתם עושים. המשטרה, אנחנו לא במשפט, כן. אם אתם מוכנים להוריד את המשטרה והעירייה מעל הגב שלו ולסגור לו תיק, הוא מוכן לשבת ולדבר. אני אומר אחרת, קודם כל יש שבוע ודבר, ואז נראה. בטח, מובן, אבל יש אפשרות לסגול אותי? בטח שיש אפשרות. והמשטרה תרד מעליו, אתה מבטיח שהמשטרה תרד מעליו ותסגול אותי וגם העריה. אנחנו יכולים לסגור את הפול. אני יודע, אבל המשטרה בתך והעריה בתך. אתם סוגרים, אתם מבטיחים את זה? כן, כי זה לא בדיוק שם. רגע, אנחנו יכולים לסגור את כל התיקים בגלל אנחנו פתחנו אותם. אחת הדוגמאות הבולטות לקשר ולאפליה הברורה היא באמת בית יונתן, המבנה שאנחנו רואים פה על הגבעה. בית יונתן הוא בעצם מבנה שבנו אותו, בנתה אותו עטרת כהנים, ללא שום קבלת היתר משום גורם שהוא. המבנה הוכר כבלתי חוקי, עבר את כל הערכאות המשפטיות, הגיע עד לבית המשפט העליון, בית המשפט העליון גם קבע שהמבנה בלתי חוקי. וצריך לפנות ממנו את תושביו. זה קרה, הפסיקה של בית המשפט העליון הייתה לפני שנה. עד היום הבית גם עומד וגם תושביו גרים בו. אין אכיפה, למרות שמול כל הבניינים שמסביב, שגם חלקם נבנו ללא חוק, יש אכיפה, יש הליכים משפטיים. בכל מקרה זה המבנה הכי גבוה, 7 קומות, אין מבנה בגובה הזה. رحنا نخرج من شهر 3 لانه عندي شهر 3 عندي محكمه لانه ما في اي اثبات اقدم لهم اياه لحد الحين يعني اذا قديش بطار للبلديه ما اعطوني ولا اثبات اقدمه للبلديه انه هاي بتشتغل في الرخصه ما في اي اثباتات يعني قد المحامي بكل طيب يعني كل مره بتاجل طب مش رحين اجلوا للدور مره هذا شو بدي اقدم لهم كل مبروع المهندس وكل ما عندي اي شيء يعني توقع لو أجوا هدوها شهر 3 ما بطلع منها لو هدوها ما بطلع ما إلي محل إلا هي بدي أنا أكبر أنا أولادي وتنين أولادي فيها لو بنص بسوي خيبة زي هذا بدي أقعد فيها هنا ما بطلع لأنه ما قدرت أدفع جرى الدور ما قدرتي لأنه هنا أنا عندنا هنا هيني مهدودة داري بدفع فاتير يعني مية الله بعلم كهرباء الله بعلم شو بدي اقول لك يعني ماليش شهرين مخلص مخلفه الدار ما لي شهرين مخلص مخلفه الدار ما بروح ولا بيجي انا قاعده انا اولادي فيها دمج ودوع على راسي بضلني قاعد نفس المشكله هنا نحن مرجشين شهم روتين شنعوف من بو هم لو روتين شنشهر بو بشوط موت هم لو ماسكين شنحن نحيي بو ك
כאילו אנחנו באנו אליהם, לא הם באו אלינו. אני רוצה להבין דבר אחד, רבון של העולם, אחרי 40 שנה עד עכשיו 90% או 80%, לא יודע כמה, שאין לנו פה ביוף בכל הכפר הזה. הכפר הזה מזרח ירושלים. זה פירת ישראל, איך שאומרים. רגע, למה אין לי ביוף? אני לא בן אדם? אני לא כמו הבן אדם שגר בארמון הנציב, ולא כמו הבן אדם שגר בהר חומה, ולא כמו הבן אדם שגר בארנונה. כולם זה שכנים שלי. למה יש להם את הכל? בכפר צור בחר אין לו כל הדברים האלו. יש כאן שתי אוכלוסיות שחיות באותה עיר, כשיש אוכלוסייה שיש לה הכל, ויש אוכלוסייה שאין לה כלום. זה יכול לגעת בכל תחומי החיים. אנשים בעיסאוויה אומרים, אנחנו רוצים שכונה כמו שם, בגבעה הצרפתית. אני מסתכלים על הגבעה הצרפתית, בתים ברווחים גדולים אחד מהשני, המון גינות, כבישים רחבים, מדרכות, חנויות. זה מה שהם רוצים. עכשיו, אין להם סיכוי לקבל את זה. הם לא יקבלו את זה. חיים במדינה, אומרים מודרני, אומרים דמוקרטיה, אומרים זה. אני מסתער, אני כבר לא יודע איך לדבר, אבל זה מכה, לא, זה כואב, אתה יודע מה זה כואב? זה כואב שאנחנו רואים אפליות, רואים אנשים לא רוצים לעזור, רוצים רק בבחירות, רואים אותם. איזה עשר, תבוא, תפגוש ראש העירייה, סגן ראש העירייה, פקיד מהעירייה, אתה, אנחנו מוכנים לעשות לפני בחירות, באים, אהלן, אתה סחבי, אתה חבר שלי, מה אני סחבי, אני חבר שלך? 40 שנה לא עשית לי שום דבר, בזמן שיש בחירות אתה בא אליי? למה עיריית ירושלים היא חייבת לבוא לנקות לי את הכביש וחייבת לבוא לבדוק לי כל הביוף אם אין לו סלימות ואין לו שום דבר? אף פעם לא נכנסו לכביש הזה, אני מתערב ואני אומר לך ממש כל מילה שאני אומר, אני אחראי עליה. לכביש הזה עיריית ירושלים לא נכנסה, אלא נכנסה בשביל להרוס את הבית הזה. בדצמבר 87, עם פרוץ האינטיפאדה הראשונה, בישיבת מועצת העיר אמר טדי קולק, אני כבר לא רוצה לתת להם הרגשה של שוויון. אני יודע שאנחנו לא יכולים לתת להם הרגשה של שוויון. אבל אני רוצה פה ושם, כשזה לא עולה לנו כל כך הרבה, בכל זאת לתת להם הרגשה שהם יכולים לחיות כאן. אם אני לא נותן להם את ההרגשה הזאת, אנחנו נסבול. Shalom, salam alaikum.